מסכת פסחים דף צדיק וב. אנחנו מתחילים בשורה ה-14 מלמעלה, תחילת דברי המשנה. אומרת המשנה, מה בין פסח מצרים לפסח דורות? מהם ההבדלים ההלכתיים בין קורבן הפסח שקרב את צאת בני ישראל ממצרים לבין קורבן הפסח שנקבע מאז לדורות? מביאה המשנה למעשה חמישה הבדלים. אומרת המשנה, פסח מצרים א', מקחו מבעשור. הבדל ראשון הוא שאומנם קורבן הפסח קרב ביום י' בניסן, אך בזמן היות בני ישראל במצרים, נצטוו הם לקח את הבהמה שתוקדש להיקרב כקורבן הפסח כבר מיום י' בניסן. נצטוו הם לקחת אותה הבהמה וליחדה לשם קורבן הפסח, כלומר, הרי זו לשם פסח, בשונה מקורבן פסח שנקבע לדורות, שאין צורך לייחד את הבהמה שתוקרב כקורבן הפסח כבר מיום י' בניסן. זהו הבדל ראשון. וכעת מביאה המשנה עוד שני הבדלים בעניין עבודת אדם. וטעון הזעה באגודת אזוב ועל המשקוף ועל שתי המזוזות. בשונה מקורבן פסח שנקבע לדורות, שיש צורך לקבל את אדם בכלי שרת ישירות בצוואר הבהמה, ולהוליכו אל המזבח ולתנו אל דופן המזבח. דם זבחיך ישפך, שם למדים שיש צורך לתנו אל דופן המזבח בצורה של שפיכה של אדם. אז יש שם שני דברים. א', הוא נלקח בכלי שרת, והוא נזרק ישירות מכלי השרת אל המזבח. ומה שאין כן בקורבן הפסח שקרב במצרים, מה היה שם? לקחו בני ישראל את הדם על ידי אגודת אזוב, טבלו את אגודת אזוב בדם, ונתנו מהאגודת אזוב את הדם אל המשקוף ואל שתי המזוזות. אז א', לא לקחו בכלי, ב', הם לא נתנו אל המזבח, אלא אל המשקוף ואל שתי המזוזות. עוד הבדל אומרת המשנה, ונאכל בחיפזון. קורבן הפסח שהיה בעת צאת בני ישראל למצרים, נאכל בחיפזון, כפי שנאמר הפסוק, וככה תאכלו אותו, מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם ומקלכם בידכם, ואכלתם אותו בחיפזון. פסח הוא להשם, דווקא לעניין קורבן פסח במצרים, ולא קורבן פסח שנקבע מאז לדורות, שהוא אינו נאכל בחיפזון. עוד הבדל, ההבדל החמישי, בלילה אחד, ופסח דורות נוהג כל שבעה. קורבן הפסח של מצרים נהג בלילה אחד, מה שאין כן של קורבן הפסח של שאר הדורות, הוא נקבע למשך שבעה ימים. הגמרא כמובן תשאל על כך ותבאר את אותם הדברים בהמשך. אומרת הגמרא מנהלן, מאיחנו למדים שפסח מצרים יש צורך לייחד את אותה הבהמה כבר מהעשירי לחודש, ליחדה לשם קורבן פסח, ושונה הדבר לעניין פסח שנקבע לדורות. מאיחן אנחנו למדים זאת שיש הבדל ביניהם. לכתיב, כתוב הפסוק, דברו אל כל הדת ישראל למור בעשור לחודש הזה, ויקחו, המשך הפסוק הוא, להם איש צא לבית אבות, צא לבית. אנחנו למדים מהמילה הזה, דהיינו, דווקא אז נצטוו הם בעבודה זו, מה שאין כן לשאר הפסח שנקבע לדורות. זה מקחו מבעשור, יש צורך ליחדו מהעשירי, ואין פסח דורות מקחו מבעשור. כי אנחנו למדים את ההבדל בין הפסחים. אלא שואלת הגמרא מעתה, כתוב הפסוק, והיה לכם למשמרת עד 14 יום לחודש הזה. דין נוסף, חוץ מאותו דין שיש לייחד את הבהמה שנוקרב להיקרב קורבן הפסח, יש צורך גם כן לשמר אותה, דהיינו לבקר את הבהמה מכל מום שהוא 4 ימים לפני הקרבת הזבח. אז למעשה, כבר מיום י' בניסן יש צורך לבקר את הקורבן. ואת זה אנחנו למדים לא רק ביום צאת בני ישראל מצרים, אלא גם מאז נקבע זה לדורות. אין לעניין קורבן פסח ואין לעניין קורבן התמיד. וכפי שאמרנו, זה דין שונה מעניין לייחד. נפקמינה, אם ייקח האדם שני כבשים, ועדיין לא בחר איזה כבש יקרב כקורבן, הוא לא צריך לייחד אחד מהם להיקרב כקורבן, הוא יכול לבקר את שניהם, ולאחר מכן להחליט איזה להקריבו כקורבן. זה לגבי פסח של דורות, אבל שקל פסח של מצרים, היה צריך לייחד בהמה, ואותה לבקר ואותה להקריב לאחר מכן. בכל אופן, כתוב, והיה לכם למשמרת עד 14 יום לחודש הזה. גם שם נאמר הזה. אחי נמי, זה טעון ביקור 4 ימים קודם שחיטה, ואין אחר טעון ביקור. כך למעשה, יש לנו ללמוד, אם אתה אומר שהזה קובע אותו דווקא לעניין קורבן הפסח ולא לדורות, איך ייתכן לומר זאת? והתניה, כתוב בברייתא בן בגבג אומר, מניין לתמיד שטעון ביקור 4 ימים קודם שחיטה, מאיחן ולמדים שקורבן התמיד, שקרב הרי בוקר ובין הארבעים,
טעון הוא ביקור, 4 ימים קודם שחיטה, יש צורך להכניסו ללשכת התלעים, שמה, 4 ימים לפני השחיטה, כבר מבקרים אותו ימומים ומשמרים אותו, ולאחר מכן, מקימים אותו כקורבן. בלשכת התלעים, כידוע, כל הזמן היה תלעים זמינים לצורך ההקרבה, וכל הזמן הוציאו 2 בכל יום, והכניסו 2 אחרים. מאיפה אנחנו יודעים שיש צורך לשמר גם כן את קורבן לתמיד? שנאמר, כתוב בפסוק עניין קורבן לתמיד, תשמרו להקריב לי במועדו. יש צורך לשמר את הבהמה לפני שמקריבים אותה במועדה. ולהלן הוא אומר לעניין קורבן הפסח, והיה לכם למשמרת עד 14. עכשיו משם אני למד שהלשמר הוא דווקא 4 ימים לפני כן. מה להלן טעון ביקור 4 ימים קודם שחיטה? אף כאן טעון ביקור 4 ימים קודם שחיטה. כי בלעדי הפסוק שנאמר לעניין קורבן פסח, לא הייתי יודע שטעון ביקור 4 ימים, אולי תשמרו יום אחד ואז תקריב. משם אנחנו למדים, גזירה שווה, תשמרו משמרת, מה שם 4 ימים, כך לעניין קורבן תמיד 4 ימים. ממילא אתה רואה שנקבע עניין המשמרת לדורות, למרות שנאמר שם הזה, והרי אמרת שאחד שכתוב הזה, יש לקבוע אותו דווקא לאותו זמן, ולא לדורות. עונה הגמרא, שאני האטם, דכתיב תשמרו. שם אני אמרתי, שמרו, כפי שאמרנו, יש שם עניין של גזירה שווה. באמת, מחמת הזה, יש לי לומר דווקא אז ולא לדורות. אבל אחרי שיש גזירה שווה, יש ללמוד את זה לקורבן התמיד, וכמו כן, לקורבן פסח לדורות, מאיפה אני למשל יש לשמר אותו, ופסח דורות נמי, הכתיב, ועבדה את העבודה הזאת בחודש הזה. דהיינו, שיהיו כל עבודות חודש זה כזה, כל עבודות חודש ניסן, דהיינו עבודות הקרבת הזבח, יהיו לא רק תקפים ליום צאת בני ישראל ממצרים, אלא גם כן לדורות, ומשם למדים גם את עניין השימור של הבהמה. אז לכן למדים זאת, מה שאין כן הזה שנאמר לעניין, דברו כל עד בני ישראל למור בעשור לחודש הזה, אז זה ספציפי שבא להפוקי את שאר הדורות. אלא אומרת הגמרא, הו הזה למיעוטי פסח שני דקבתי. ולכן, אז למה בא הזה שנאמר לעניין המשמרת? כי בסופו של דבר אכן הוא אמור למעט משהו. אלא בוודאי שהוא בא למעט את פסח שני, כי פסח שני הרי הוא קרב כקורבן הפסח, דקבתי. באה התורה לומר, דווקא יש צורך למשמורת את הפסח שקרב בפסח ראשון, ולא בפסח שני. זה מה שאנחנו ממעטים. אלא מעט השולט הגמרא, דכתיב. כתוב הפסוק, ואכלו את הבשר בלילה הזה. דין זה נאמר לעניין מצוות האכילה. יש צורך לאוכלו באותו הלילה, ולסיימו עד הבוקר. אז למעשה, כתוב שם הלילה הזה. אולי נאמר זה רק לעניין יציאת מצרים, ולא לעניין הדורות. הכנה מדי זה נאכל בלילה, ואין אחר נאכל בלילה. שאר קורבנות פסח של דורות לא נאכלים. אמר קרא, ועבדת את העבודה. כך כתוב הפסוק, בחודש הזה וכו'. דהיינו שיהיו כל העבודות בחודש ניסן יהיו כזה. אז משם אנחנו למדים שיש צורך גם לדורות לאכול קורבן הפסח בכל הלילה. אלא הזה, למה לי? אז למה נאמר הפסוק, ואכלו את הבשר בלילה הזה? ועל כך אומרת הגמרא, לכדי רבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא, אנחנו נראה, נלמד את דבריהם לקמן, קופיות עמוד ב', גם מסכת ברכות, נאמרה שיטתם. רבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא למעשה נחלקו, מה אנחנו באים לומר מהלילה הזה? לפי רבי אלעזר בן עזריה, אנחנו למדים שבלילה הזה דהיינו עד חצות, כפי שנאמר עוד בתורה, לעניין שהקדוש ברוך הוא עבר במצרים בלילה הזה, שהוא יקע כל בכור, אז למדים, הזה הזה, גזירה שווה, עד חצות, גם קורבן לפסח עד חצות. רבי עקיבא לומד, לא. הזה, זה דווקא קורבן הפסח נאכל ללילה אחד. בשונה מקורבנות שלמים שנאכלים לילה ושני ימים. דהיינו יום לפני, ביום ההקרבה, ויום לאחר הלילה. אבל פה קורבן הפסח נאכל ללילה, לאחר מכן בבוקר של אחריו, הוא אסור באכילה, הופך לנותר. אז בכל אופן, הזה בא לצורך העניין הזה, ולא לצורך למעטו מדורות. אלא מעתה אומרת הגמרא דכתיב. מה כתוב בפסוק? וכל ערל לא יאכל בו. אדם יהודי ערל שלא מל, גם כאשר הוא לא מל מחמת אונס, מחמת שהוא לא יכול, מחמת שמתו אחד, מחמת מילה וכדומה, בכל אופן כתוב בפסוק וכל ערל לא יאכל בו, אסור לאכול קורבן הפסח, אבל כתוב שם בו. החנמי דבו אינו אוכל, אבל אוכל בפסח דורות, אולי דווקא כל ערל לא יאכל בו דווקא בפסח מצרים, אבל לדורות כן יהיו אוכלים ערלים, הרי ידוע לנו שלא ככה, אבל כתוב שם בו, מה תעשה עם זה? על כך אומרת הגמרא, אמר קרא ועבדה, שוב אנחנו מביאים אותו הפסוק, ועבדה את העבודה הזאת בחודש הזה, שיהיו כל העבודות חודש זה כזה בשאר הפסחים לדורות, ולכן כשם שפה נאסר ערל, כך גם לדורות נאסר ערל, ואין לנו למעט. אלא בו, למה? אז באמת, מה בא בו למעט?
בו אינו אוכל, אבל הוא אוכל במצה ומרור. דהיינו, את קורבן הפסח אסור לאכול לערל, אבל מצה ומרור הוא יכול ורשאי לאכול. יש מדקדקים כאן שאין הפשט לעניין המרור, כי מרור אדם צריך לאכול, על מצות ומרורים יאכלו, עד כמה שאוכל את קורבן הפסח. אז אם אלא אם הוא לא אוכל קורבן הפסח, אז גם לא יאכל את המרור. אלא הפשט הוא לעניין חיוב אכילת מצה. אלא אומרת הגמרא מהתמה שנאמר בפסוק, כל בן נחר לא יאכל בו, הכנה מדי בו אינו אוכל, אבל אוכל הוא פסח לדורות, בן נחר היה אדם יהודי מומר, שהוא כופר במציאות הקדוש ברוך הוא, והוא החליט להאמין בעבודה זרה. אפילו שהוא לא כופר בכל תורה כולה, אלא רק בעניין הזה, הוא נקרא מומר כזה שהוא בן נחר, ולא אוכל בקורבן הפסח. מה הפשט לא יאכל בו? דווקא קורבן הפסח של מצרים ולא לדורות? אומרת הגמרא לו, אמר קרא ועבדת, פסח לדורות, בדיוק אותם עבודות, אותם כללים נאמרו גם לפסח לדורות. אלא בו למה לי? בו המרת דת פוסלת, ואין המרת דת פוסלת בתרומה. דהיינו דווקא בו, המרת דת, עצם זה שהוא מאמין באלוהים אחרים, היא זו שפוסלת מלאכול קורבן הפסח, אבל לאכול בתרומה היא לא פוסלת. ויצריך אומרת הגמרא למכתב ערל, ויצריך למכתב בן נחר. יש צורך לכתוב גם את עניינו של הערל, שהוא אסור לאכול, וכמו כן גם את עניינו של בן נחר, ואני לא יכול להקיש זה מזה. למה? דהי כתב רחמנה ערל משום דמייס. הוא גופו מאוס, כי עדיין יש בו אורלה. לכן מבין למה הוא לא יאכל מקורבן פסח. אבל מי אמר שבן נחר יאכל? אבל בן נחר לא מייס. מי אמר שהוא לא יאכל? אולי הוא יאכל? אימא לא. ועל כך צריך, לכן צריך גם את בן נחר. אז אולי תזכיר רק את בן נחר ולא את ערל. ויהי השמועילן בן נחר משום דאין ליבו לשמיים. אבל ערל דליבו לשמיים, אימא לא, צריכה. בן נחר אין ליבו לשמיים. לכן מבין למה הוא לא יאכל מקורבן פסח. כל עניין שקורבן הפסח זה עניין האמונה. שאנחנו הרי אוכלים אותו לזכר אצל בני ישראל ממצרים וכו', אם הוא לא מאמין במציאות הקדוש ברוך הוא ושהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, אז הוא לא אוכל קורבן הפסח. אבל מה שאין כן ערל שהוא כן מאמין, רק שדעקה הוא לא יכול למול את עצמו, אולי הוא כן יאכל, לכן צריך להשמיע את שניהם. אלא מעתה, שואלת הגמרא, תושב ושכיר לא יאכל בו, שנאמר בפסוק, אך אינה מדבו הוא אינו אוכל, אבל אוכל בפסח דורות, ופה כבר רשי בא ואומר שזה ליטה. עניין תושב ושכיר צריך למחוק, אין את השאלה ואין את התירוץ, למה? תושב ושכיר הרי מה זה? מדובר בעבד עברי. עבד עברי שהוא תושב, דהיינו שהוא עובד, עבדו לעולם, רצה את אוזנו, עובד אותו לעולם. דהיינו עד שנת היובל ואז הוא יוצא. שכיר זהו עבד עברי הקלאסי לשש שנים בשנה השביעית יוצא לחופשי. חופן מדובר באדם יהודי לכל דבר ועניין, שחייב המצוות לכל דבר ועניין, וכמובן שהוא אמור לאכול קורבן פסח. וכמובן ממעטים חזל ואומרים מה שנאמר שם, תושב ושכיר לא יאכל בו לעניינים דברים מסוימים, לעניין דברים מסוימים, אבל לא לעניין חיוב קורבן הפסח. אז למעשה בוודאי שלא שייך לשאול את העניין הזה, תושב ושכיר לא יאכל בו, דהיינו בו, אבל לא לדורות, כי באמת הנה חנה מלדורות, לא נאסר עליו לאכול קורבן הפסח, להפוך הוא מצווה בכך. וכמו כן התירוץ שהגמרא באה ועכשיו עונה, אמר קרא ועבדת, שבאמת נקבע זה לדורות, ואז שואלת הגמרא, אלא בו, למה לי? בו אמרת דת פוסלת, ואין אמרת דת פוסלת בתרומה. באנו למעט את עניין התרומה, שדווקא בו האמרת דת פוסלת. איזה אמרת דת מדובר? כך שואל רשי. איך ייתכן? הרי מדובר כאן באדם יהודי כשר לכל דבר ועניין. אלא בוודאי שזה ליטה, אלא יש כאן עניין של טעות סופר שהוסיפו זאת בגמרא. אלא אומרת הגמרא, מעתה ומלטה אותו, אז יאכל בו. וזה, דין זה נאמר, הן לעניין אדון לעבדו ועניין אב לבנו. כשיש לאדם עבד כנעני שעדיין לא מלו אותו, או יש לאדם בן זכר שעדיין הוא לא מל אותו, הרי שהוא לא רשאי לאכול מקורבן פסח, עד אשר האדון ימול את עבדו, האב ימול את בנו. אז מה שנאמר שהוא מלטה אותו, אז יאכל בו, הכנה מדבו אינו אוכל, אבל אוכל בפסח דורות. השאלה אם לא נאמר זה דין לפסח דורות, אמר קרא, ועבדת, שוב, מאותה פסוק אנחנו למדים, שלפסח דורות, אכן, כן, דין זה נאמר. אלא בו, למה לי? בו מילת זכרה ועבדה מעכבת, ואין מילת זכרה ועבדה מעכבת, בתרומה, גם דווקא בו המילה מעכבת, של זכרה ואם הוא אבא, או עבדה ואם הוא אדון, אבל מילת זכרה ועבדה לא מעכבת בתרומה, שאם הוא רוצה לאכול בתרומה, כאן שדובר בכהן, אז כמובן שהוא רשאי לאכול בתרומה ואין המילה מעכבת, וזה מה שבאנו למעט. אלא מעתה שואלת הגמרא דכתיב, ועצם לא ישברו בו, הגעת הרשע שזה עצם לא תשברו בו, כי ישברו בו זה נאמר לעניין קורבן פסח שני. אז עצם לא ישברו בו, שנאמר לעניין פסח של בני ישראל למצרים, הכנה מדי בו אינו שובר, אבל שובר פסח דורות, פסח לדורות, מותר לשבור עצם? אמר קרא, ועבדת שוב, הכל מעוטה גם לפסח לדורות. אלא אומרת הגמרא, בו, למה לי? למה אני צריך באמת את הבו שנאמר שם?
בו בקשר ולא בפסול. מתי נאסר שבירת העצם דווקא בקורבן פסח קשר? אמרנו זה לאל. קורבן פסח פסול, לא נאסרה שבירת העצם. אלא מעתה, דכתיב, אל תאכלו ממנו נע, דהיינו ממנו אי אתה אוכל, אבל אתה אוכל נע בפסח דורות, אולי דין נע חצי צלי, לא נאמר לפסח דורות, ואז באמת כן ניתן לאכול. אמר קרא ועבדתה, צריך גם כן פסח דורות להקפיד שלא יהיה נע אלא צלי. אלא ממנו למה לי? למה צריך את המילה ממנו? אל תאכלו ממנו נע. על כך עונה הגמרא, לכדרה ואמר רבי יצחק, שהוא למד, במסכת יבמות, הוא למד שממנו, יש לנו גזרה שם ממנו למעשר שני, ללמוד דינים מסוימים מקורבן פסח למעשר שני, ולכן צריכים את הממנו, אבל באמת לא באו למעט משהו מסוים מקורבן הפסח. אומרת הגמרא, למדנו במשנה ונאכל בחיפזון, מנהלן, מאיפה אנחנו למדים זאת, שפסח מצרים נאכל בחיפזון ולא פסח לדורות, אמר קרא, ואכלתם אותו בחיפזון, דהיינו, אותו נאכל בחיפזון, ואין אחר נאכל בחיפזון, פסח לדורות לא נאכל בחיפזון. ופסח דורות, אומרת הגמרא, למדנו נוהג כל שבעה. שואלת הגמרא, אמה יקאי, על מה מדברת המשנה שהוא נאכל כל שבעה? אילי מה הפסח, דהיינו על קורבן הפסח, פסח כל שבעה מעיקה, וכי יש להקריב קורבן פסח בכל שבעה, יש אפשרות בכלל להקריב קורבן פסח כל שבעה, הרי זמנו הוא ביום י"ד בניסן. אלא אומרת הגמרא, החמץ, מדובר לעניין דין איסור אכילת חמץ, שפסח מצרים היה נוהג יום אחד, ופסח לדורות כל שבעה. אני אומר, מי כלל, מה משמע מדבריך? דפסח מצרים, לילה אחד ותולו. כי הרי המשנה אמרה לילה. דהיינו שפסח מצרים נהג באכילה, שאיסור אכילה, בלילה, לילה אחד, ולא יום, אלא לילה ותולו. איך שייך לומר, והתנא, כתוב בברייתא, רבי יוסי הגלילי אומר, מניין לפסח מצרים שאין חימוצו נוהג, אלא יום אחד, מאיפה אנחנו למדים? שחימוצו של פסח מצרים, דהיינו ש... שחמץ נאסר באכילה בפסח מצרים רק ליום אחד, תלמוד לומר, לא יאכל, לא יאכל חמץ וסמיך לה, היום אתם יוצאים. מה הפשט? שהיום אתם יוצאים והיום נאסר עליכם לאכול חמץ, אבל מה שאין כן למשך ימים נוספים, לא. אז שם אני למד שחמץ נאסר באכילה בפסח מצרים ליום, דיין לא רק ללילה, ליום ולילה, ולא כפי שאמרה המשנה. אלא אומרת, מה החיקה אמר? יש כאן מעין חסור מחסרה במשנה, צריך כך לגרוס. לילה אחד והוא הדין לפסח דורות. קודם כל נאכל הקורבן הפסח ללילה, וזה עניין אכילת הקורבן, נאכל ללילה אחד בלבד, וגם כן לפסח דורות הוא הדין כך. וחימוצו בעניין הזה יש הבדל בין פסח מצרים לבין פסח לדורות. חימוצו כל היום, זה לעניין קורבן פסח, לעניין פסח מצרים, ופסח דורות נוהג כל שבעה. לעניין פסח דורות, חמץ נאסר בו כל שבעת הימים. כך יש לגרוס במשנה, במילה שום דבר לא קשה. אומרת המשנה, אמר רבי יהושע, שמעתי שתמורת פסח קריבה, ותמורת פסח אינה קריבה. פה עוסקת המשנה לעניין תמורה של קורבן. כידוע, התורה אסרה על האדם להמיר את הבהמה שהוא קדשה להיקרב ככל זבח שהוא. יביא האדם בהמה, שתשאל להיקרב לדוגמה כקורבן עולה, ויאמר, יביא בהמה אחרת שיחולין, ויאמר, הרי זאת תמורת זו, הוא ירצה להחליף את הבהמה הזו בזו, אסור לעשות זאת. למה? כדי שלא יבוא האדם לקחת ולהחליף בהמה רעה ביפה, הקדיש לפני כן בהמה יפה, והוא רוצה לשמר אותה אליו, אז הוא יביא בהמה רעה וימיר אותה בהמה רעה, כך יבזה את הקודשים, אסור לעשות זאת. כנסה אותו התורה, את אותו אדם שכן ימיר, ויביא בהמת חולין וימיר את הבהמת קודש בה, הוא תמורתו יהיה קודש. דהיינו שני הבהמות צריכות להיקרב כקורבן. בא רבי יהושע ואומר, שמעתי, כך שמעתי מרבותיי, שלעניין קורבן הפסח, שאדם לוקח בהמת חולין וממיר את קורבן הפסח בבהמת חולין, יש לנו שני דברים כאלו לעניין התמורה. ישנה תמורה שהיא קרבה, וישנה תמורה באופן אחר שהיא אינה קרבה. ומה פשט קרבה? קרבה כקורבן שלמים, לאחר מכן כמובן, אי אפשר להקריב כמה קורבנות פסח על אותו שם, אלא קרבה כקורבן שלמים. אז ישנה תמורה שקרבה, ישנה תמורה שהיא לא קרבה, אלא מה? היא תראה עד שתסתאב, תימחר ויפלו דמיה לקורבן שלמים. ואין לי לפרש, אומר רבי יהושע, אני לא יודע במה מדובר, מה קרבה ומה לא קרבה. על כך אמר רבי עקיבא, אני אפרש. בא רבי עקיבא, הוא מבאר לרבי יהושע, למה התכוונו רבותיו. אז קודם כל, מה מדובר כאן? אומר רבי עקיבא, מדובר כאן בבהמה שהופרשה מלכתחילה והוקדשה להיקרב כקורבן הפסח. אלא שלפני זמן הקרבתה נאבדה הבהמה.
לאחר מכן הביא האדם בהמה חליפית והקדישה כחליפי הבהמה שנעבדה כקורבן הפסח. אלא שלאחר מכן נמצאת הבהמה האבודה. השאלה שלנו, מתי היא נמצאה? האם לפני שחיטת הבהמה השנייה החליפית או אחר שחיטת הבהמה החליפית? למעשה ההבדל הוא, האם נקרא לאותה הבהמה שהוקדשה מלכתחילה לקרב קורבן הפסח ואותה הוא לא שחט בסופו של דבר כפסח דחוי, או שנקרא לה כמותר הפסח? הנפקא מינה היא, האם אותה הבהמה קרבה כקורבן שלמים לאחר מכן, או שהיא לא קרבה כקורבן שלמים אלא תראה עד שתסתאב, ייפול במום ולאחר מכן תימחר ויפלו דמיה לקורבן שלמים. אם היא נקראת פסח דחוי, אזי תראה עד שתסתאב, תימחר, יפלו דמה לקורבן שלמים. אם היא מותר הפסח, שאדם אמנם רצה להקריב קורבן הפסח, אבל לא יכל, היא לא הייתה בנמצא, למה? כי נמצאה אחר השחיטה, מותר הפסח קרב שלמים, מותר במה עצמה קרבה כקורבן שלמים. אבל אם היא הייתה דחויה, דיינו שנמצאה לפני שחיטה, היא לא נקראת מותר הפסח, אלא דחויה בידיים. כי שעת השחיטה של הבהמה החליפית, היא קבעה כאן את החיוב של קורבן הפסח ואת המצווה על אותה הבהמה, דיינו שהוא דחה אותה בעת השחיטה בידיים את הבהמה הקודמת. אם דחית אותה בידיים שכבר הייתה עומדת לפניך, אזי היא תראה עד שתסתאב, היא עצמה לא קרבה כקורבן שלמים. זהו ההבדל בין לפני שחיטה לבין אחר שחיטה. וכן נקרא את דבריו של רבי עקיבא. אמר רבי עקיבא, אני אפרש. הפסח שנמצא קודם שחיטת הפסח, יראה עד שיסתאב, וימחר, ויביא בדמיו שלמים. למה? כפי שאמרנו, כי יש כאן פסח דחוי, אז אי אפשר להקריבו כקורבן שלמים. ולא רק הוא כך, אלא וכן תמורתו. אם ימיר האדם לבהמה שלישית, את אותה הבהמה העבודה שנמצאה לפני השחיטה, ימיר אותה גם לבהמה שלישית, הוא תמורתו יהיה קודש, והיא משוכפלת כדינו, כדין קורבן הפסח הזה, העבוד, שהוא לא קרב עכשיו שלמים, אלא יראה עד שיסתאב, וימחר, ויבלו דמיו לקורבן שלמים. כך גם אותה הבהמה התמורה לא תקרב היא עצמה שלמים אלא תראה עד שתסתאב. אבל אם הוא נמצא רק אחר שחיטת הפסח, שעכשיו אין כאן פסח דחוי אלא מותר פסח, על כן קרב שלמים וכן תמורתו. אם הוא מותר פסח הוא קרב, הוא עצמו קורבן שלמים, אז גם תמורתו, אם ימיר אותו בבהמה השלישית, בהמה תחולין, הרי שהיא גם תקרב כקורבן שלמים בעצמה. שואלת הגמרא, אם כבר הנפקמינה היא גם לעניין קורבן הפסח עצמו, ולא רק לעניין התמורה, אלא התמורה זה דבר נספח מהדין של הפסח, ולמה פסח קרב ופסח אינו קרב? למה רבותיו אמרו לרבי יהושע שתמורת פסח קרבה ותמורת פסח אינה קרבה? האם באמת התכוונו הם לדין שאמר רבי עקיבא? הרי אם התכוונו הם לדין שאמר רבי עקיבא, יכולים לומר נפקותה לעניין הפסח עצמו. ישנם עיתים שהפסח הוא עצמו קרב כקורבן שלמים, וישנם עיתים כאלו שהפסח עצמו אינו קרב כקורבן שלמים. מתי הוא קרב כקורבן שלמים? אם הוא נמצא אחר שחיטה. אם הוא נמצא לפני שחיטה, אינו קרב כקורבן שלמים, אלא יראה עד שיסתאב. אז למה לא אמרנו את הנפקות הזאת כלפי פסח? למה היינו צריכים להגיע לתמורה? עונה הגמרא, הכמה שלמן, דאיקא תמורת הפסח דלא קרבה. עצם העניין שאם נמצא הזבח לפני השחיטה, הוא הופך להיות דחוי, זה אני מבין כלפי הפסח עצמו שהוא דחוי והוא לא יקרב אלא יראה עד שיסתאב. אבל החידוש של המשנה הוא, החידוש של רבותיו של רבי יהושע, שגם התמורה דינה כדחוי למרות שהיא עצמה לא נחשבת כקורבן פסח. הוא לא הפריש לה מלכתחילה כקורבן פסח. אלא מה? הוא בא ועשה אותה כתמורה לקורבן. בכל אופן, למרות שהיא עצמה לא נדחתה, אלא הוא, המקור הוא זה שנדחה, גם היא נחשבת כדחויה והיא לא קרבה כשלמים, אלא תראה עד שיסתאב, וזה החידוש. אומר גמר איתמר, רבי אמר, קודם שחיטה ולאחר שחיטה שנינו. בא רבי ואומר, מה ישעת החיוב, הזמן הזה שנקרא כדחוי או לא כדחוי הקורבן פסח, זה לעניין שעת השחיטה. תלוי אם אתה לא נמצא לפני שחיטה או אחר שחיטה, כפי שנקטנו במשנה. ששעת השחיטה זהו הזמן שהוא בכוחו להדחות את הבהמה לקורבן פסח, ואו לומר שהיא לא דחויה. דהיינו כמותר הפסח. רבי זיירה אמר, קודם חצות ולאחר חצות שנינו. אומר רבי זיירה, הזמן של החיוב, שזמן בין הארבעים חצות, זהו הזמן שקובע האם הבהמה דחויה או שלא. אם נמצא הזבח לפני חצות, אזי באמת, ולאחר מכן האדם שחט את הבהמה האחרת, הוא נקרא דחוי. אבל אם נמצא לאחר חצות, אחר שנקבע כבר חיוב, ועל מה הוא נקבע? על אותה הבהמה שהופרשה כחליפי הבהמה הקודמת שנעבדה, אם נקבע לה כבר שם חיוב לפני שנמצאה הבהמה הקודמת, אז הבהמה האחרת שתימצא לאחר מכן, אפילו שנמצאה לפני שחיטה, היא לא נקראת כדחויה, אלא היא נקראת כמותר הפסח.
וזה הנפקמינה, כי לפי רבה, הנפקמינה היא בין שחיטה לאחר שחיטה, דהיינו שאם היא נמצאה לפני שחיטת הבהמה האחרת, אפילו שזה אחר חצות, היא נמצאת לפני השחיטה, היא עדיין נקראת דחויה. לאחר שחיטה, מותר. לפי רב זרה, גם לפני שחיטה יכולה להיקרא כמותר, היא נמצאה אחר חצות היום. עומד גם אבל הרבי זירה, הקטן קודם שחיטת הפסח, כתוב מפורשות, קודם שחיטה, לא כתוב קודם זמן הקרבת הקורבן. אומר לך רבי זירה, אימא קודם זמן שחיטת הפסח, כי הייתה יכולה המשנה לומר, קודם שחיטה, למה אומרת קודם שחיטת הפסח, אלא אומר קודם זמן השחיטה של קורבן הפסח, שהוא הזמן של בין הארבעים, דהיינו אחר חצות היום, ולזה כיוונה המשנה. אומרת הגמרא כתנאי, יש לומר שמחלוקתם של רבי ורב זירה כמחלוקת תנאי. כתוב הברייתא, הפסח שנמצא קודם שחיטה יראה, לאחר שחיטה יקרב, לפני שחיטה, השחיטה בפועל, לפני שהוקבע הזבח האחר כקורבן הפסח, הרי אם הוא נמצא הראשון, הוא יראה עד שיסתאב, למה? כי דינו כפסח דחוי. לאחר שחיטה יקרב, כי דינו כמותר הפסח, שיטת הנקמה כשיטת רבי. רבי אליעזר אומר, קודם חצות יראה, לאחר חצות יקרב, וכפי שאמר רבי זירא, רבי זירא קירב, כיוון בדבריו לרבי אליעזר. מחלוקת תנאים. אומרת הגמרא, למדנו, אחר שחיטת הפסח יביא שלמים. דהיינו, שיקרב אותו הזבח הראשון שנאבד, הוא יקרב כקורבן שלמים, בגופו. למה? כי מדובר כאן במותר פסח ולא בפסח דחוי. אומרת הגמרא, אמר רובש, גורסים רבה, כך גורס סבך, לא שנו אלא שנמצא אחר שחיטה, והמיר בו אחר שחיטה. מתי הוא יהיה קרב שלמים? אם הוא נמצא, הזבח עצמו, הראשון שנאבד, אחר שחיטה, וגם המיר בו אחר שחיטה, אז דין התמורה כדין הזבח שהיא קרבה שלמים. אבל נמצא קודם שחיטה והמיר בו אחר שחיטה, תמורתו מכוח קדושה דחויה כעתה, ולא קרבה. אבל באופן כזה שנמצא הזבח לפני שחיטה, שדינו כפסח דחוי, למרות שתיקח עכשיו את התמורה, תמיר אותו אחר השחיטה של הבהמה האחרת החליפית, תמיר אותו אחר השחיטה, למרות זאת, בכל אופן, מחמת שהיא באה מכוח בהמה דחויה, מכוח פסח דחוי, הרי שהיא לא קרבה כשלמים. למה? היה לי צד באמת לומר, מחמת שהמרת אותה אחר השחיטה, אולי דינה כפסח שנמצא אחר השחיטה והיא תקרב כשלמים. כמה שמלן שלא, מחמת שהיא באה, מחמת קורבן פסח שהוא בא לפני שחיטה והוא היה דחוי, הרי שדינה כבהמה דחויה, פסח דחוי, שהיא עצמה לא קרבה, אלא תראה עד שתסתאב, ויפלו דמיה כקורבן שלמים. אומרת הגמרא איתיבי אביי, בא אביי ומקשה על רובה מברייתא. הברייתא דורש את הפסוק שנאמר לעניין קורבן שלמים. אם כסף הוא מקריב את קורבנו והקריב אותו לפני השם. דורש את האיתור של המילה אם, אליבא דלישנא הראשונה ברש"י, אליבא דלישנא השנייה ברש"י, את האיתור של המילה כסף. כי לפני כן כבר נאמר אם מן הצון קורבנו. דהיינו שהתורה עוסקת לעניין צון. איזה צון, כבש או עז? זה שהתורה לאחר מכן באה ואומרת, ואם עז קורבנו, מה שכעת בפסוק הזה היא עוסקת בכסף, אז מה העניין לומר כאן כסף? אז באה ברייתא ודורשת את הייתור, או של האם או של הכסף. מה תלמוד לומר אם כסף? לרבות תמורת הפסח אחר הפסח שקרבה שלמים. תמורת הפסח של אותו זה שנאבד אחר הפסח, שקרבה כקורבן שלמים כמותר הפסח. באה ביי וחוקר, היחידיים, במה מדובר? אילי מה שנמצא אחר שחיטה, דיינו נמצא הזבח שנאבד אחר השחיטה של החליפי והמיר בו אחר שחיטה, כמו כן הוא המיר בו, התמורה היא באה לאחר השחיטה כמובן, ובזה אמרה התורה שהוא קרב כמותר הפסח קורבן שלמים. פשיטה, למה לקרא? מה אני צריך פסוק? ברור, אם הפסח עצמו קרב שלמים גם מותרו קרב שלמים. אלא אומרת הגמרא, לאו שנמצא קודם שחיטה והמיר בו אחר שחיטה. מדובר שנמצא הזבח לפני השחיטה, שהוא הופך להיות דחוי, והבהמה האחרת, התמורה, הוא המיר אותה אחר השחיטה. והמקרה הזה אתה אומר שהיא קרבה שלמים, והוא עצמו יראה עד שיסתאב, ולא כדבריך הרובה. כך שואל הבאי. עונה הגמרא, לא. לעולם שנמצא אחר שחיטה והמיר בו אחר שחיטה. אז למה שאלת למה אני צריך פסוק? הנה חנה מבקרא, אסמכת באלמה. לא באים ללמוד את זה מהפסוק, זה אני ללמד מסברה. אלא שהפסוק הוא בא כאסמכת באלמה לעניין הזה. אלא אומרת לגמרא, קרא למעייתא, אז באמת למה בא הפסוק, מה הוא בא לחדש? הגמרא כדתנא, הקדוש ברוך הוא אמר את הכסף, מה שכתוב, לרבות את הפסח לעלייה. דהיינו, העלייה זהו כל
הזנב של, של הכבש, שהוא מקום שמן, שהוא לוקחים אותו ומקרים אותו על גבי המזבח, מלבד האימורים שקרבים בכל הזברים, גם כן העלייה של הכבש קרבה על גבי המזבח, וזה אל מול העצה, יש צורך לקחת ולחתוך עד פנימה יותר מהבהמה עצמה, עם החלב של העלייה, יחד אל המזבח. כשהוא אומר, עם כסף, לרבות פסח שעברה שנתו, ושלמין הבאים מחמת פסח, לכל מצוות שלמים, שטעון סמיכה ונסחים ותנופת חזה ושוק. אז למעשה, קודם כל, המילה כסף למדים לרבות העלייה. מה שנאמר עם כסף, באנו לרבות ולומר שדינו כקורבן שלמים, לרבות פסח שעברה שנתו, הרי פסח שעברה שנתו, הוא למעשה הוא לא יכול להיקרב, כי הרי קורבן פסח זה כבש או עז בין שנתו, בשנה הראשונה. אם עברה לו השנה הראשונה, הוא לא יכול להיקרב כקורבן הפסח. אז מה הוא הופך? למותר פסח. מותר פסח קרב כשלמים. והוא עצמו קרב כקורבן שלמים, וכמו כן שלמים הבאים מחמת פסח, שלמים שבאים מחמת קורבן הפסח, כל מותר הפסח, וכמו כן תמורה שקרבה מקורבן הפסח, שהם באים מחמת קורבן הפסח, לכל מצוות שלמים. דהיינו שאנחנו למדים לכל מה שקורבן שלמים קרב, כך גם המותר הפסח שהוא קרב כקורבן שלמים, קרב לכל אותם העניינים הללו, איזה? שטעון סמיכה ונסחים, סמיכה שבעל הזבח סומך את ידיו עליו בחוזקה, כך גם על קורבן השלמים, ונסחים, דהיינו נסקי היין שמביאים בעת ההקרבה, ותנופת חזה ושוק שמניף הכהן יחד עם בעל הזבח את החזה והשוק שניתנים לאחר מכן לכהן כמתנת כהונה, מניפים את החזה והשוק למעלה למטה לארבע רוחות השמיים, וכשהוא אומר ואם עז הפסיק העניין, לאחר מכן כתוב ואם עז, דהיינו שעז הוא פותח עניין חדש, לימד על העז שאין טעון עלייה, דהיינו בשונה מכבש, שבכבש נותנים את הזנב, בעז לא נותנים אותו ולא מקריבים אותו על גבי המזבח. אז יש לנו כאן את אותה הברייתא, שהיא דורשת יפה אל נכון את כסף ואת עם כסף, ולכן אין צורך ללמוד מזה דבר אחר. אומרת הגמרא, איכא דמתנא לה הרישא. יש השונים את דבריו של רובה על הרישא של דבריו של רבי עקיבא. הלא, כפי שלמדנו עד עתה, דבריו של רובה, בהגבלה שאמר לא שנו, הוא אמר את דבריו על הסיפה. שאמרנו, דווקא אם נמצא הזבח הראשון אחר שחיטת הזבח החליפי, אזי הוא תמורתו קרבים כקורבן שלמים. אבל אם הוא נמצא לפני השחיטה, ואת התמורה הוא המיר אחר השחיטה, הדין הוא שמחמת שהיא באה מכוח הבהמה, מכוח הזבח הדחוי, על כן גם נמצא. היא דינה כדבר דחוי, וממילא אינה קרבה כשלמים, אלא תראה עד שתסתאב. כך דקדק רובה מהסיפה של דברי רבי עקיבא. כעת באה הגמרא, הוא מדקדק את דבריו של רובה על הרישא של דבריו של רבי עקיבא, ומילא יצא לנו כאן דין הפוך. דהיינו שאותה התמורה, אם יהיה כמעין אותו המקרה, היא דווקא תקרב כקורבן שלמים, ולא תראה עד שתסתאב. כפי שהגמרא מבארת. אומרת הגמרא, הרישא, הפסח שנמצא קודם שחיטת הפסח יראה עד שיסתאב וימחר ויביא בדמיו שלמים. וכן תמורתו, כך אמר רבי עקיבא. ועל כך אמר רובה, לא שנו אלא שנמצא קודם שחיטה והמיר בו קודם שחיטה. שאז דין התמורה גם היא כדין הפסח לראות עד שתסתאב. אבל נמצא קודם שחיטה והמיר בו אחר שחיטה. תמורתו קרבה שלמים. במקרה כזה באמת התמורה היא תקרב כקורבן שלמים. זה כנגד, כפי שאמרנו לדבריו שאמר לאל, שלאל אמרנו שהוא מדקדק מהסיפה, שהיא לא קרבה שלמים, אלא שתראה במקרה הזה, פה הוא למד שהיא אכן קרבה כשלמים. מה הייתה? מה? למה? כי קבעה שחיטה מידי דחזלה, מידי לא חזלה, לא קבעה. מה שהשחיטה קבעה, שחיטת הזבח החליפי, קבעה עכשיו שהוא קרב כקורבן הפסח, וזה שלא קרב, הוא הופך להיות כפסח דחוי, היא קבעה רק על מה שהיה ראוי להיקרב באותו הזמן כקורבן הפסח. דווקא את מה שנקבע מה שנמצא לפני השחיטה. אבל התמורה שהיא באה לאחר השחיטה, שלא הראוי כלל להיקרב קורבן הפסח, זה לא נקבע כפסח דחוי. כך למד רובי. אומר לגמרי, הייתי והבאי, ושואל עליו מברייתא, מה נאמר בברייתא? אם כסף, מה תלמוד לומר? לרבות תמורת הפסח אחר הפסח, שקריבה שלמים. יכול, אף לפני הפסח כן, תלמוד לומר, הוא, דהיינו, הוא קרב, ואין תמורת הפסח קריבה. אז באה הברייתא ואומרת, אולי נאמר שגם התמורה הזאת שבאה והמיר האדם את הבהמת חולין לפני הפסח, היא גם תהיה קריבה כקורבן שלמים. ואז שם מה שנאמר בפסוק, הוא, נאמר ואמרתם, זבח פסח הוא לשם. משם יש לנו למעט,
הוא קרב, ואין תמורת הפסח קריבה. דהיינו, שתמורתו של הזבח היא לא קריבה כקורבן שלמים, למה? כי דינה כדין דחוי, כדין הבהמה שנמצאה לפני השחיטה ולא הקריבה. היחידה מברר הבאיה במה מדובר. היא למה שנמצא קודם שחיטה והמיר בו קודם שחיטה, פשיטה, היא באמת מדובר כפי שאנחנו מבינים, שנמצא קודם שחיטה והוא באמת המיר לפני שחיטה, נו ברור שזהו דין התמורה, שהיא לא קרבה, דווקא הזבח קרב, והיא עצמה לא קרבה, אלא תירת שתסתאב. למה לקרא? מה אני צריך פסוק? אלא לב מדייק הבאיה ואומר, שנמצא קודם שחיטה, הזבח המקורי, והמיר בו אחר שחיטה, והתמורה הייתה אחר השחיטה, ומשם יש לנו ללמוד, שזה מה שאומרת הברייתא, שדווקא הוא קרב, ואין תמורת הפסח קרבה, במקרה כזה הבהמה עצמה תראה עד שתסתאב. אם כן, תיובתא דרוב, ומה שראה את זה הגמרא באמת בתיובתא, כמחיקת, לכל הפחות הלישנה בית, בדבריו של רוב, כי משם משמע להדיא, שאכן, אותה התמורה שבאה אחר השחיטה, היא אינה קרבה שלמים, אלא תראה עד שתסתאב, ולא כדבריו של רובה, ובמקרה כזה שהוא מצא את הבהמה שנאבדה לפני השחיטה, והמיר בה אחר השחיטה, שאותה הבהמה קרבה שלמים, פה משמע להדיא, הוא קרב ואין תמורת הפסח קרבה. מה שכן, הדברים הללו יכולים לעבוד כסייעתא לדבריו של רובה בלישנה קמא, ששם הוא באמת למד שתראה עד שתסתאב. עד כאן מסכת פסחים דף צדיק וב.